מלש"ב שרוצה להסתכל טיפה קדימה, מה שנקרא 20 שנה קדימה, אני יודע שזה קשה לפעמים, מעבר שלו דרך הקורס הזה בהצלחה יכול להביא אותו לנקודת פתיחה מאוד מאוד טובה באזרחות. הנאמבר 1 סקיל שישנה לאנשים את החיים זה היכולת שלהם להנהיג את עצמם ולהנהיג אחרים. היום אני מנהל ארגון שהוא מאוד רב גוני. גם בקריירה העסקית שלי היום כמנכ"ל טרה אני זוכר את רגעים שלמדתי את המשמעות הזאת של הפיקוד. אותו תפקיד שעשיתי הביא אותי היום למלא בצורה טובה את המשימה הזאת של אין תירוצים, יש רק הצלחות. מהיום של קורס חובלים, הכל השתנה אחר כך. זה לא יאומן, אתה מקבל פיקוד על כלי שיט בחיל הים, בגיל 20. איזו אחריות זאת, באזרחות אין דברים כאלה. אמרו לי בתור סגם צעיר, לך תכין את העניבות. אמרתי, אני לא מאמין, אני בעצם הולך לקחת אחריות של ניווט של פלגה שלמה של ספילים. אני יכול להגיד שהשתניתי גם פיזית, גם מנטלית, גם רגשית וגם רוחנית במהלך הקורס. אני מנהל בערך 3,000 עובדים ב-45 מדינות. אני יודע בוודאות שכלי הניהול שלי קיבלתי מחיל הים. בקורס חובלים לומדים מנהיגות. אין לזה מחיר בכסף. אני חושב שקורס חובלים הצליח בעצם לחשל אותי. בזכות קורס חובלים התקבלתי ללמוד בהרווארד ביזנס סקול. זה היה כרטיס הכניסה שלי. אם לא הייתי בקורס חובלים, אני מניח שלא הייתי מגיע לאן שאני היום. הייתי עושה את זה בדיוק אותו דבר גם היום. אתה גם עושה שירות משמעותי, תורם משמעותי את המדינה, לוקח איתך כלים שאחרי זה מובילים אותך בדרך נהדרת להצלחה.